חד צדדית. העולם מסביבי קיים מסביבי שאני אפעל עליו, לא שהוא יפעל עליי. לא שהוא אמר לי רחמנא ליצלן ברחוב, הלו יחד ירד, ואני פותח את הדלת ואני יוצא. אני מדבר על ניסיונות שלי, דברים כהווייתם. אני הרגשתי בעצמי שאני מסוגל, אני נוסע באוטו, ואחרי נוסע איזו מכונית, ואני או נוסע לאט מדי, או מחפש חניה, והוא עושה לי ואני שומע בפה הזה את כל מה שהוא אומר לי בפה הזה, ואני באותו רגע מרגיש שאני יוצר את האוטו באמצע כביש, לא נותן לו לברוח, פותר אני יוצא ומרים את כל המכונית עליו. אז אני מדבר על דברים שאני מכיר אותם. אז עכשיו הפכת להיות חלק מהרע והשנאה והפאפ, אתה חלק מהפאפ משלו. אבל אם אתה עושה לך פאפ ואתה זז הציל המהיר, הוא עושה לו, סליחה, סליחה, צלח לי, בכלל לי. אבל אתה לא צודק, הוא צודק, אני צודק. כתוב, אל תהיה צודק בכביש, תהיה חכם. תורה אמרה את זה לפני 2000 שנה, אל תהיה צודק, תהיה צדיק. מי שצודק, הוא לא תמיד צדיק. אני צודק, אני צודק, משפטים, ועדות חקירה. תהיה צדיק, תהיה צדיק. מה זה צדיק? אני באתי להשפיע על העולם, לא להיות מושפע ממנו, לא להיגרף על ידי העולם, אלא להשפיע עליו. את זה אפשר לעשות רק כשיש שותף שלישי, שעומד לפני אותו בן אדם, שהוא לא מדובר ואהבת לך כמוך את הצדיק ההוא, את הנחמד ההוא, איזה פנים, איזה בן אדם ענב, אני אוהב אותו כמו, אוי, נחמד, נשמה. על אחד שיורק מבית הכנסת, ובא עם לבוש בגדים, והוא פותח את הדלת, אז כל הדלת נטרקת, והוא מזיז את הסטנדר בדיוק שאתה נעמד ל-18, והוא אומר, וואלה, על יד האוזן הוא עומד לך, וואלה, תתנהג כמו בן אדם, עליו מדובר, ואהבת לרעך כמו, איך? כשאני מבין ששותף שלישי, החיבור ביני לבן אדם הזה עכשיו הוא לא מקרי, זה זיווג. זה זיווג. אין מקרה בעולם. ובורא עולם זיווג לי עכשיו פה את הבן אדם הזה לעמוד אל ידי. באמצע שאני עכשיו התכוננתי אחרי מקווה, אחרי שמע ישראל, מסרתי את נפשי באחוד, ונעמדתי גאה על ישראל השם, שפתי, מה, מזיז, דופה. את זה בורא עולם שלח לך. עכשיו תעבוד את השם. מי השותף שלישי? ואהבת אותו כמוך. אתה יודע את הבעיות שלו? אתה יודע כמה הוא שרוט באונס, לא במזיד ואפילו לא בשוגג, מסכן, דפוק. אתה יודע את החלק שלו בעולם הבא? אתה יודע את הזכויות שלו? אתה צדיק, אתה נחמד, אתה טוב? אז עכשיו יש זיווג בינך לבינו. הוא זיווג אותו אליך. השותף שלישי מחבר. עכשיו שתי אפשרויות. אתה הלכת אחריו, התעצבנת ממנו, השתגעת ממנו, בסוף אתה לא מתאפק, אתה עושה לו, נו, באמצע התפילה, זה כבר, אתה מבין איך התפילה שלך נראית, ואיפה אתה תקוע, ואיפה אתה אצלו, ואתה כבר רוצה להדיד לו קצאית משמאל, והכל בשם הקדושה והתרה, בשם תפילת 18, הכל. אז אתה, כל אהבה שלך בהשם תלויה בדבר, אם יתנו לך את התנאים לאהוב את השם. אבל הבורא עולם אומר לך, אותו, טוב, כמוך ממש, ובתוך הבלגה, נכון, אז עוד פעם, השם שפתיי תפתח. לא, לא יקרה, השם שפתיי. אפשר, ברכה ראשונה אפשר לחזור עוד פעם ועוד פעם. וכדי, מי שרבן ברכה ראשונה, בדיעבד יצא, אז יצאתי בדיעבד. הבדיעבד הזה יותר שווה לך תחילה של 1,000 תפילות קודמות, כי אחרי שאמרתי סוף כל סוף, השם שפתיי תפתח, ואני אומר, מגן אברהם, ואני אומר את כל הברכה הראשונה, ואני משתדל, ואני מתאמץ, והוא עוד פעם מפריע, ואני מתאמץ. וואו. איזה תיקון עשית בעולם? הולדת מציאות חדשה. בכל הולדה יש 3 שותפים. תמיד. לא רק בין איש לאישה יש הולדה. בכל מקרה שקורה לך בעולם, עומד לך שם ניסיון. אתה נגרר אחרי הניסיון, אחרי עץ הדעת, אחרי תאווה לעיניים, אחרי נחמד להשכיל, קלקלת את עצמך, קלקלת את העולם. אתה עומד איתן. אתה אומר, לא, נכון, נחמד לעיניים. תאווה להשכיל, הכל טוב, אבל אסור לי לאכול. אין פה הכשר בדץ, לא אסור, אסור.
או הוא יותר רעב ממני, בבקשה אדוני, או הוא יותר שרוט ממני, אני זז, כן אדוני. בזיווג הזה בינך לבין הפאפן של האוטו, בינך לבין האוכל, בינך לבין התאווה, בינך לבין העיניים, בזיווג הזה עכשיו בשתי אפשרויות. הלכת אחרי המציאות, נדדת אחרי נהיית חלק מהעולם, לאן העולם הולך? לאן כל העולם הולך? אל האבדון, מתפורר, אל הקבר, כל העולם הזה לאן? איפה הוא? אין, הכל, איפה כל אלה שהיו? אין עם. אפר, אבל אם אתה במקום להיות נפעל מן העולם, פעלת על העולם, עכשיו אומר, מה אומרת התורה? ואהבת לך כמוך. מה אומרת התורה? אל תדין את חברה עד שתגיע למקומו, אתה לא יכול לדון אותו. הווה דן את כל האדם לקרב זכות, תמיד תדון, תשב בבית דין, לא תגיד לא, לא, הוא צדיק, תחשוב על נשך אבל דפוק אחד, לא, תשב בבית דין, תדון את חברך לקרב זכות, בית דין טן, טינג טנג, ותצא בדין שהוא צודק. היינו מעריכו גם בעניין הזה, אבל נגמר הזמן שלנו, אולי באחת הפרשות הבאות, זכו למצוות, שנזכה לקיימת ואהבת לרעך כמוך, בין כולנו, בשלימות הכי גדולה והולכת מעתה ועד עולם, אמן ואמן.